אנחנו ממשיכים כאן ברשימת המצוות ש לא כתובות בשולחן ארוך, אבל הוא מביא כאן את זה מכאן. החושד בקשרים לוקה בגופו. דברי חז"ל, אדם שלוקה, שחושד בקשרים, לוקה בגופו. עכשיו, מאיפה לומדים את הדבר הזה? שהחושד בקשרים לוקה בגופו. מישהו כאן פעם יצא לו לחשוד באדם כשר או משהו כזה? אף אחד. מישהו כאב לו שיניים פעם? משהו בגוף? לוקה בגופו. זאת אומרת, אדם שחושד במישהו, התוצאה היא לוקה בגופו, קבל כאילו איזה כאב או מחוש או משהו כזה בתוך גופו. מאיפה לומדים את הדבר הזה? לא פחות ולא יותר לומדים את זה ממשה רבנו. משה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא, ככה הגמרא אומרת, מסכת שבת, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא שולח אותו להוציא את עם ישראל ממצרים, אז הוא חושד בעם ישראל. מה הוא חושד? הוא אומר, אני אבוא אליהם, ואני אגיד להם, בואו עצו ממצרים, יגידו, לא יאמינו לי. מה אתה חושד, לא יאמינו? אומרת הגמרא, מה זה לא יאמינו? הם מאמינים, בני מאמינים, האבות שלהם, אברהם, יצחק ויעקב, היו מאמינים, והאמונה הזאת לא הלכה לאיבוד, והם, כל האמונה הזאת, הם ירשו אותה. הם מאמינים, בני מאמינים. עכשיו, נעשה לו תרגיל, משה רבנו, בסנה. תכניס את היד לחק, מה יצא מהיד? שרעת, לקה בגופו. לקה בגופו. חשד בקשרים, לקה. אם משה רבנו חשד בקשרים, לקה בגופו, מה נאמר אנחנו אזובי הקיר בעניין הזה? אם כן, צריך לא לחשוד בקשרים. אדם, חזקתו שהוא קשר. תמיד ללמד עליו זכות, לראות את הטוב שבו, ולא להתחיל לחשוד בו בצורה כזאת או דבר אחר. הדבר הזה רק בום רק יוצא. גם הרמז היה במטה. המטה שהוא היה בא להושיע את עם ישראל, נהפך פתאום מנחש. הנחש, מה הרמז למה זה? לשון הרע. מה אתה חושד בקשרים? תלמד עליהם זכות. הקדוש ברוך הוא צדק או לא? מה אתם אומרים? נכון? גם היום יש איזה יהודי אחד, ראיתי שלא אחד, לא בירך כמו שצריך או משהו כזה. צריך לחשוד בו? תפסיק עם הדברים. עמך ישראל כולם, זה החזקה. עמך ישראל, יש פה הגמרא, מסכת סנהדרין, יש איזה ארבעה יהודים שהיו לפני אלפי שנים, משהו הייתה להם איזה בעיה. אבל עמך ישראל כולם צדיקים. בנסיבות שאנחנו חיים, בוודאי, בוודאי כולם צדיקים. אסור לחשוד בקשרים.